טבלה מעניינת שמבוססת גם על ממצא של מערכה עם שדה. הוא מצא פעם אחת בתורה מרד איסלאמי ודילוק קטן ביותר של איתב שנעייני, וכמובן שמאוד משמעותי פעם אחת בתורה ודילוג מינימלי. בכל זאת הרעיון נראה לנו, כפי שאנחנו ממשיכים פה ומצאנו עוד בהגבלה את המלאק, והמלאק ידוע זה עם שרוצה ללוג את דמו של ישראל ככלב, כלומר עם אכזרי ביותר. אם כן, לא ספק שהדעש מתאים לו, האכזריות שלהם, וכאן מופיע מדעש, מעניין שגם מופיע רצח שם, כן, רצח ממש, דילוג רצח שם, וטרור, כן, יש פה לא טרור שהם עושים, ראינו את הרצח שהם עושים בגורמים. משהו מעניין באמת, שמסתכלים וקוראים קצת על העניין של דעש, של קיידה, גם הם בעצם מעשה בבחינה של מרד, מרדו, אם זה הסונים, שיעים, זו הייתה מרידה שנגד כוחות האסלאם, אפשר לקרוא לא הקיצונים, זה באמת מה שקורה היום, רואים את זה בפירוש אחרי מה שעשה דאעש, אל-קאעידה בצרפת, האכזריות שלהם ומה שעשו, אז מיד הצד השני של האסלאם, הפחות כמובן קיצוניים, מתעוררים, וזה יוצר את מצב שמראה שבאמת יש בחינה של מרידה כזאת של אסלאמים אכזרים ורציחות נוראות ומי יודע מה יהיה עליי עם התורה. ולכות המעניין ביותר שבאמת כתוב בספרים, יודע מדרש שאומר שהמשיח יבוא אחרי באמת הסיום של כוחות האלה של האסלאם. ומעניין שבאמת מופיע פה משיח, מעניין שהתורה הזאת כיוון שמשיח תולי בשמירת התורה. והמעניין ביותר, כפי שמת מערכה עם שדה, עיר שמפים פה